שלום לכולם. כיצד העיזה נעמי להציע הצעה נועזת ולא מובנת כלל לרות כלתה הצנועה, הצנועה שבצנועות? אני מתכוון להצעה האחרונה שנעמי אומרת לרות, לפשי את שמלותייך היפות, תתרחצי, תשימי תמרוקים בסמים, בחצות הלילה תלכי לגורן, איפה שבמקום שבועז ישן, תשכבי למרגלותיו, ואחר כך כשהוא יתעורר, תבקשי ממנו, תציעי לו נישואים. שיפרוס עלייך את כנפיו. הרי שואל רבי שלמה אלקבץ, המקובל האלוקי, מחבר לך דודי, שהיה בזמנו של האריזה לפני 450 שנה, שואל שאלה במלוא חריפותה, איך מציעים הצעה כזאת נועזת, שתסלחו לי, גובלת בפריצות? נעמי לא יכולה לשלוח שליח, שדכן, לבועז להציע לו נישואים, או ללכת בעצמה עם בועז, לדבר איתו, ויש לי כלה, אולי אתה רוצה לשאת אותה לאישה, מדוע בדרך כזאת? למה? אלשיך, רבי משה אלשיך הקדוש, מחריף את השאלה ונותן לזה הסבר נפלא, הסבר מדהים. בועז היה אדם מבוגר ולא היו לו ילדים, לא על אף אחד הוא היה אלמן ולא עלה בדעתו להציע נישואים לרות הצעירה ממנו שהיא בת 40 אבל הייתה נראית הרבה יותר צעירה ויפה ויש לה את כל הסיכויים לבנות משפחה ובית עם בחור צעיר ומיוחס, לא חשב שהיא תסכים. וגם היא מצידה לא חשבה שבועז יסכים. מה פתאום בועז יסכים? ויש כאן עוד שאלה גדולה שעליה צריכים לדבר בהרחבה, ונעשה את זה בקיצור. למה הקדוש ברוך הוא סובב בצורה כזאת? שבועז יצטרך לשאת את רות לאישה, ויוולד לו עובד, וישי ודוד, חסר בנות טובות, מיוחסות, נאות, בעלות חסד, שהן נבנו את בית ישראל. למה דווקא ממואב? אומר על זה אלשיך, הרבי מקוצק, מדרש שמואל, הסברים נפלאים. עם ישראל הם כולם עם אחד, הם ביישנים, רחמנים, קומלי חסדים, אין להם את התקיפות, אין להם את העזות, אין להם את ההתנשאות. מלך צריך לדעת להתנשא מעל אחיו, להיות מנוסה, מרומם. הוא צריך להיות מצד אחד תקיף, מצד שני רחמן. מצד אחד אז מחליט החלטות, מבצע, מצד שני לדאוג ליתומים, לאלמנות, למסכנים. לעם ישראל אין את זה, אין לנו את זה בגנים. היה צריך יבוא מבחוץ להביא את רות ממואב, שעברות היא סמל של צניעות, היא סמל של חסד. איך נעמי יכולה לדרוש ממנה קורבן כזה, ניסיון כזה, להעמיד אותה בניסיון, ובכלל זה כל העניין הוא בסימן שאלה. דוד המלך אומר בתהילים פרק קי"ט, חצות לילה עקום להודות על שמך. אומר דוד, אני כל לילה בחצות, אני כאן ומודה לך שזקני בועז לא קילל את זקנתי. אם הוא היה מקלל אותה, הוא היה יכול אפילו להרוג אותה. איך את באת לא מתביישת להציע לי כזאת הצעה בלילה, בגורן? היה נותן שריקה אחת לנערים שלו, טפלו בה, חסלו אותה, דרסו אותה.
ויכולים להרוג אותה. הרי לא ידעו מה תהיה הצפויה. אנחנו, כבר כשאנחנו קוראים את המגילה, יודעים את הסוף הטוב. אבל כאשר הדברים היו בהתהוותם, בשעת מעשה, אף אחד לא ידע את התגובה של בועז. ורות מצייתת לנעמי חמותה, ועושה ככל אשר דיברה, חוץ מדבר אחד. היא שינתה את הסדר, כיוון שהייתה צנועה. רות אמרה לה להתלבש יפה בבית, עם הבשמים והכל, ללכת לגורן. ואז נעמי אמרה לרות, ואז רות אמרה לעצמה, איך אני אלך מקושטת, מבוסמת, לגורן, בדרך יפגשו אותי נערים, חצופים, התעללו בי, לאן אני הולכת באמצע הלילה לגורן? לכן היא עשתה את הכל בגורן בפינה צנועה. שם היא החליפה את סמלותיה, וסחה ושמה בסמים וכו'. רות הייתה, היה קשה מאוד, אבל היא עמדה בניסיון. מתוך העזות, מתוך התקיפות שהייתה לה, היא הפכה את הכל לקדושה. היא הפכה את זה מטומאה, מטומאת מואב, לקדושת מלכות ישראל. היא העלתה את התכונה הזאת של עזות ותקיפות לקדושה. ולכן היא זכתה לבנות את בית ישראל. היא זכתה להינשא למואב, לנישואים קצרים ביותר, אבל היא זכתה שהשם ייתן לה הריון, וילדה את עובד, עובד הוליד את ישי, ישי הוליד את דוד. כך נולדה מלכות בית דוד, שממנו יצא מלך המשיח. דוד המלך נולד והסתלק בשבועות. יהי רצון שצניעותה, גיורה האמיתי, מעשה החסד של רות, ישמשו עבורנו סמל ודוגמה לצניעות ולחסד. ונזכה בקרוב ממש לראות את משיח בן דוד גואל אותנו בגאולה האמיתית והשלמה. אמן. שבת שלום וחג שמח, קבלת התורה בשמחה ובקליניות.